אתה רק מנסה להתל בנו. אם היית רוצה להבין מה קורה כאן, היית עוצר השבוע את חוק הווד"לים. אני שואל אותך, מה הייתה הבעיה להביא את הווד"לים לשולחן העגול? מה? יש לך, אדוני ראש הממשלה, הזדמנות. אנחנו מבינים שאי אפשר להשיג את הכל, אבל לחיות כמו היום זה פשוט בלתי אפשרי, ואנחנו לא נסכים לכך. אני מושיט לך מכאן יד ומבקש ממך להיענות לקריאה שלנו הצעירים. אנחנו, העם והממשלה, יכולים לעשות ביחד את מה שהעם צריך, אבל אתה חייב להקשיב לנו. תקשיב לנו. אל תחמיץ את ההזדמנות הזאת. אני מבקש ממך, כי לא בטוח שתהיה כאן הזדמנות נוספת. לפני כמה ימים הצעת לנו, הסטודנטים, חבילת הטבות מאוד מאוד משמעותית. חבילה שהייתה יכולה להיטיב איתי ועם החברים שלי. אבל אני מבטיח לכם, הסטודנטים לעולם לא יקראו את העם הזה. לעולם! אנחנו נאבקים כאן עם הרבה, עם מעמד הביניים, עם השכבות החלשות, וכולם ביחד מתחת לאלונקה, לא רק הסטודנטים. ולכן אנחנו